פוטבול מנג'ר 2020 יצא ממש לא מזמן, לפחות גרסת הבטא שלו, ואיתו אנחנו מתחילים מסורת חדשה שהתחלנו גם בפוטבול מנג'ר 2019, ועושים סימולציה לכל המשחקים בליגת העל. לפי המשחק, מי שאמורה לקחת אליפות היא מכבי תל אביב, שממש מאחוריה נמצאת הפועל באר שבע, מכבי חיפה וביתר ירושלים שאמורות להיות צמודות, שזה פחות או יותר מה שקורה עכשיו, אנחנו מחזור תשיעי, וזה פחות או יותר תואם את המציאות. מאחוריהם, מכבי נתניה, הפועל תל אביב, בני יהודה וכן הלאה. מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך לבחון את הסימולציה. למי שלא מכיר, פוטבול מנג'ר זה המשחק סימולציה הכי מדויק שיש היום בעולם, בהפרש של כדורגל, ואני רוצה לעשות סימולציה 5 פעמים. אני יעביר עונה שלמה ויראה מי לוקחת אליפות, מי מגיעה לאירופה, מי מאכזבת, ומי מצליחה להשיג, להוציא מעצמה הרבה יותר, איזה שחקנים בלטו וכן הלאה. פעם קודמת עשינו את זה רק פעם אחת, הפעם אנחנו נעשה את זה לפחות 4-5 כדי לראות, לקבל פרספקטיבה פחות או יותר על מה קורה באמת בליגת העל, ונעבור גם על הליגות בעולם, נראה איך זה יתפתח שם. לפני שאנחנו מתחילים, תנו לנו לייק, תירשמו לערוץ, ואם אהבתם, יש לנו ערוץ מיוחד בשביל זה, פוטבול מנג'ר באיכות גבוהה, שבו גם אנחנו משחקים פוטבול מנג'ר, גם עכשיו אנחנו מתחילים ליגת פנטזי ישראלית, שבה כמה מאמנים משחקים אחד נגד השני. עשינו דראפט פנטזי, בחרנו שחקנים ישראלים ויצרנו קבוצות שבהם אנחנו מתחרים באמת ובוחנים מי המאמן הכי טוב באמת בישראל כרגע בפוטבול מנג'ר. בנוסף, אנחנו עושים לייבים ועוד כל מיני ניסיונות ודברים שלא יעלו בערוץ של ספורט באיכות גבוהה. אז תנו לנו לייק, תירשמו לערוץ, והלינק יהיה בתיאור הסרטון. בואו נריץ שנה קדימה ונראה מה קורה בשנה הראשונה בליגת העל. העברנו שנה קדימה ומכבי תל אביב זוכה באליפות שנה שנייה ברציפות. מכבי חיפה ממש מאחוריה, 7 נקודות הבדל. מעניין אותי באמת בפלייאוף העליון לראות מי מהקבוצות באמת פישלה. האמת שמכבי חיפה פה הפסידה למכבי תל אביב ועשתה פה טקו, הפסידה לחדרה בפלייאוף העליון, שזה כנראה מה שגרם לה גם להפסיד את האליפות. בואו נראה את הפלייאוף העליון של מכבי תל אביב. כן, הפלייאוף העליון של מכבי תל אביב היה כמעט מושלם, אז ככה שהם ניצחו את העונה הזאת ממש בסוף. והאמת שאני ממש יכול לראות את ליגת העל נגמרת דומה לזה. אני לא אולי רואה את הפועל חדרה או מכבי נתניה כבר מגיעה למקום הזה, למרות שהעונה עוד צעירה ואי אפשר לדעת, דברים עוד יכולים להתפתח ממש לכיוונים שונים ומשונים. נס ציונה וכפר סבא ירדו ליגה, הפועל חיפה הייתה קרובה מאוד לרדת, קריית שמונה גם כן הייתה במאבק, הפועל תל אביב התקשתה וסיימה מקום 10, אשדוד מקום 9, רעננה, בני יהודה וכן הלאה. השערים של העונה, לוסיו מהפועל חדרה עם 15 שערים, לא היה כאן אני רואה אף כובש מצטיין באמת, לוסיו עם 15, סילבסטר עם 12, ורן עם 11, מוחמד עוואד ושרי עם 11, בצ'ירה עם 10, יונתן כהן עם 9. האמת אני חייב להגיד לכם, די מציאותי, מאוד מאוד מציאותי, אולי... לא יודע, אולי לא רואה את רואי קיאט מגיע לשמונה שערים, אבל רוב המספרים פה מאוד מאוד מציאותיים. שימו לב מי השוער ששמר הכי הרבה פעמים על רשת נקייה, דניאל טננבאום ממכבי תל אביב, שכנראה קיבל גם פה במשחק את עפודת השוער הראשון אחרי שיאניוטיס נפצע בתחילת העונה. זובס במקום השני, שזה כבר כן גם מציאותי, בני יהודה מסיימת הרבה משחקים עם רשת מאופסת. גיא חיימוב, שכנראה זה כבר לא יהיה כזה מציאותי, כי הוא די הפסיד את המקום שלו בהרכב הראשון. אסף צור, אג'ידה, שטקוס וכן הלאה. עבור ללאומית לראות מה קורה. העולות מהליגה הלאומית הם בני סכנין ומכבי פתח תקווה. בני סכנין כבר, האמת שכבר עכשיו נכנסה, נקלעה לצרות רציניות בליגה. בעניין מה קרה איתם, הם התחילו פה את העונה מצוין. די הפוך מהמציאות, הם התחילו את העונה מצוין ונקלעו קצת למשחקים קצת יותר קשים בהמשך. אולי הם יוכלו לעשות המהפך הזה גם המציאות, אבל קשה לראות את זה. מכבי פתח תקווה, מאוד ריאליסטי. מי שירדו, ביתר שמשון, נוף הגליל והפועל אקו שהפסידה במבחנים למרמורק שעלתה לליגה הלאומית. בליגה הספרדית, אתלטיקו מדריד הפתיע בענק ולקחה אליפות מברצלונה וריאל מדריד עם קרב מרובה כאן, מאוד מאוד צמוד. אתלטיקו מדריד סיימה מקום ראשון 98 נקודות עם עונה כמעט מושלמת. ברצלונה ממש מאחוריה עם 94 נקודות, ריאל מדריד 93, ולנסיה 90, כל השאר לא היו קרובות אפילו. בואו נראה, מעניין מה דבור עשה במשחק כאן. מונס דבור, דעתי לפי מה שנראה קיבל יחסית קרדיט מהמאמן שלו, לא כמו במציאות. עשה רק 4 שערים ב-21 משחקים שבהם הוא פתח ו-11 עלה כמחליף, אבל הוא משחק כאן כשחקן כנף בעיקר אני רואה, ולא כחלוץ מרכזי. הכובשים המצטיינים, אלוורו מורטה, דיאגו קוסטה מאתלטיקו ששלטו בליגה, ועדן עזרד במקום השלישי, מעניין איפה מסי. מסי במקום הרביעי עם 19 שערים, פארז במקום השביעי עם 16. מבחינת בישולים, סאול מאתלטיקו מדריד הוא המבשל המצטיין של הליגה הספרדית. לאו מסי נמצא כאן במקום הרביעי, ונעבור הלאה.
בפרמייר ליג הפתעת ענק, ארסנל לקחה את האליפות, ניצחה את צ'לסי, טוטנהאם, סיטי וליברפול, הקדימה אותם. ליברפול אפילו לא בטופ 4, זאת אומרת אפילו לא הגיע לליגת האלופות, אז ככה שפה המשחק קצת פספס. שפילד יונייטד ירדה ליגה, שזה גם קשה לראות את זה קורה העונה. נוריץ' וברנלי גם כן ירדו. הכובש המצטיין והשחקן המצטיין של הליגה הזאת היא הארי קיין מטוטנהאם, לקזט פה במקום השלישי. בואו נעבור לסריה. הסריה A לוקחת עוד אליפות, יובנטוס בשליטתו של קריסטיאנו רונלדו, שכובש 27 שערים בליגה, ממש צמוד נגד נאפולי, בטח ממש במחזורים האחרונים היא לקחה את האליפות הזאת. כן, היא ניצחה אמת את נאפולי, שימו לב, ממש שני מחזורים לקראת הסיום, אז הליגה פה הייתה מאוד מאוד צמודה. אני יודע שקוראים להם זברה, אבל זה הכוונה ליובנטוס, זה בגלל שאין להם כרגע זיכיון על השם של הקבוצה. פאולו דיבאלה עם 13 בישולים, היה המבשל המצטיין של הליגה, כבש 12, קריסטיאנו רונלדו כבש 27 שערים, ובישל רק 4. הבונדסליגה, בורוסיה דורטמונד מפסיקה את השליטה הטוטלית של ביירן מינכן בקרב מאוד מאוד צמוד כאן בין ביירן, דורטמונד, שלקה ולייפציג, ואולי גם לברקוזן שאיכשהו מצטרפת כאן לחגיגה. מעניין באמת מתי הם לקחו כאן את האליפות. אוקיי, הם כמעט לא הפסידו לקראת סוף הליגה, אז ככה שהם היו מאוד מאוד דומיננטיים לאורך כל העונה. השחקן המצטיין הוא טימו ורנר, שכבש 25 שערים, ולוונדובסקי אחריו עם 22, ומרקו רויס עם 20 שערים. בואו נראה מה קרה בליגת האלופות. שמינית כבר ליגת האלופות, הגיעו אתלטיקו מדריד נגד נאפולי, אתלטיקו מדריד עלתה לשלב הבא, אייאקס הודחה על ידי טוטנהאם, אינטר הפסידה לליברפול, ברצלונה מנצחת את פריס סן ז'רמן 4-2, יובנטוס עוברת את צ'לסי, סיטי עוברת את ביירן, ריאל מדריד עוברת את לייפציג, ווולנסיה עוברת את ליל. ברבע הגמר, יובנטוס מדיחה את ריאל מדריד 2-1 בסיכום שני המשחקים, אתלטיקו מדריד מדיחה את טוטנהאם, ליברפול מדיחה את ולנסיה, וברצלונה מדיחה את מנצ'סטר סיטי, מאוד אופייני למנצ'סטר סיטי להפסיד ברבע גמר. בחצי הגמר, ברצלונה מדיחה את אתלטיקו מדריד שלקחה את האליפות בספרד, ליברפול מנצחת על שערי חוץ את יובנטוס, ובגמר ליברפול הגיע עוד פעם אבל הפסידה לברצלונה. לואי סוארז הכובש המצטיין עם 10 שערים, מקסי גומז עם 7, ארי קיין עם 7. אירופית, אנחנו מתחילים מרבע הגמר, יונייטד עוברת את וולסבורג, ליון עוברת את לוקומוטיב מוסקבה, ספורטינג מפסידה לארסנל, ורומא מנצחת את בורוסיה מינשנגלדבך. בחצי הגמר, ארסנל מנצחת את יונייטד 3-2 אחרי שהיא מפסידה במשחק האחרון 2-0 על בקרב שכולו אנגליות. ליון מנצחת את 2-1 את רומא, אבל לא מספיק לה בשביל לעלות לגמר, ובגמר ארסנל מנצחת בהערכה את רומא, וארסנל זוכה בליגה האירופית ומשלימה כאן שנה שלישית מתוך הארבע האחרונות שבהם קבוצה אנגלית לוקחת את הליגה האירופית. גביע המדינה הישראלי, אנחנו מתחילים כבר מרבע הגמר, קריית שמונה מנצחת 3-2 את מכבי חיפה, ו5-3 בסיכום שני המשחקים. בני סכנין מפסידה להפועל באר שבע, ביתר ירושלים מנצחת את כפר סבא, נס ציונה עוברת את הפועל חיפה. בחצי הגמר, נס ציונה מפתיעה ומנצחת את קריית שמונה, ביתר ירושלים מנצחת את הפועל באר שבע בהערכה, וגם אני רואה זוכה בגביע עם בפנדלים מול נס ציונה, בגמר צמוד שבו נס ציונה מפתיעה מאוד ויורדת לליגה הלאומית. עם נבחרת ישראל מנצחת 3-0 את מקדוניה בבית, ואת לטביה גם כן 3-0, הפסידה לאוסטריה 2-0 בחוץ ו-1-0 לסלובניה, ניצחה את מקדוניה בחוץ שזאת לא חוכמה כזאת גדולה, והפסידה לפולין 3-0 במשחק האחרון. אבל אני רואה שבהמשך כאן הם הצליחו לעלות דרך הפלייאוף, איכשהו הם הגיעו לפלייאוף, אני לא יודע איך הם סיימו במקום הרביעי, והצליחו לנצח את רומניה, אז הם הצליחו לעלות כנראה דרך ליגת האומות. הם ניצחו את הונגריה בהערכה 3-2 וניצחו את רומניה גם כן בהערכה 2-1, הלוואי עלינו במציאות שבאמת יגיעו לאליפות אירופה, כי במשחק הזה לפחות בשנה הזאת הם הצליחו במרץ להגיע לאליפות אירופה, שזה יפה מאוד, זה מעודד, לכו תדעו, אולי זה יקרה גם המציאות, אולי הפעם, אולי הפעם. כאן אז לשנה הראשונה, ובוא נעשה עוד סימולציה, נראה מה קורה. סימולציה מספר 2, ובסימולציה הזאת, הפועל באר שבע היא זאת שלוקחת אליפות, מכבי תל אביב במקום השני, ביתר במקום השלישי, הפועל רעננה במקום רביעי, ושימו לב שמכבי חיפה אפילו לא נכנסה לפלייאוף העליון, אחרי שבסימולציה הקודמת היא לא הייתה רחוקה בכלל מלקחת את האליפות ממכבי תל אביב. הפועל חדרה והפועל כפר סבא הם היורדות, הפועל חיפה ממש צמודה רק על הפרש שערים נשארה בליגה, נס ציונה מרחק 2 נקודות מהם, אשדוד מרחק 5 נקודות, נתניה בעונה מאכזבת מאוד, זה מאוד דומה למציאות. בני יהודה
יהודה איפשהו באמצע, קריית שמונה השתחלה איכשהו לפלייאוף העליון יחד עם הפועל תל אביב. מעניין מאוד, מלך השערים הוא ורן, יונתן כהן אחריו ובן סער מקום שלישי, שרידן מקום רביעי, לוסיו שהיה מלך השערים בסימולציה הקודמת מקום רביעי גם כן יחד עם סילבסטר, יוג'ין אנסה בצ'ירה עם 9 שערים, ירדן שואה, קייר מהפועל תל אביב, דודו ביטון, קוקו, סניר שוק, רור דאסה וכן הלאה נמצאים איפשהו שם באזור הזה עם 8-7 שערים וכן הלאה. בחיית השחקן המצטיין, השחקן המצטיין הוא עומר אצילי לעונה הזאת, למרות שהוא לדעתי מתחיל את העונה פצוע והוא לא משחק את כל המשחקים, כן, הוא משחק 29 משחקים אבל השיג את הציון הכי טוב עם 7 שערים ו4 בישולים סך הכל, אבל עם ציון ממוצע הכי טוב בליגה. קניקובסקי מקום שני ומאור בוזגלו מקום שלישי. אני רואה שמאור בוזגלו על הדרך שוחרר מהפועל תל אביב ופרש מכדורגל, שזה מעניין. שטקוס היה שוער המצטיין עם 20 משחקים ללא ספיגה, דניאל טננבאום אחריו עם 16 גם במשחק הזה, מקבל את עבודת השוער הראשון ממש כמו במציאות. בוא נראה מה קרה בליגה הלאומית. בליגה הלאומית, העונה הזאת, קודם כל הפועל הרצליה עולה על חשבונה של אום אל-פחם, אני רואה, ביתר תל אביב והפועל אפולה שנמצאת גם במציאות במקום האחרון בליגה הלאומית יורדות. מכבי פתח תקווה ובני סכנין עולות גם כאן, סכנין עולה הפעם מהמקום השני בקושי אחרי מאבק צמוד מול הפועל רמת גן. מכבי פתח תקווה מובילה את הליגה בהפרש. סוכונה, החלוץ הנהדר של הפועל פתח תקווה, הוא הכובש המצטיין של הליגה. גל צרוי אחריו, דור חוגי, לידור כהן, מלך הבישולים עם 11, פירס מוגרבים 10, שמואל מלול מהפועל ראשון נמצא גם כן במקום השני. בגביע המדינה נתחיל כבר משמינית הגמר, הפעם נמשיך מגביע המדינה, גביע טוטו ואז נלך לכל שאר הליגות באירופה. בסכנין עוברת את הפועל מול חפחם, מכבי נתניה מנצחת את מכבי הרצליה מליגה א', בני לוד מפסידה להפועל חדרה, רעננה מנצחת את רמת השרון, הפועל באר שבע מנצחת את כפר קאסם, מרמורק מנצחת את קריית שמונה מליגת העל, שזו עוד הפתעה מליגה ארצית, הפועל תל אביב מנצחת את כפר סבא, ואני לא רואה כאן משום מה, אשדוד מפסידה להפועל חיפה, ואני לא רואה כאן את מכבי תל אביב ביתר ירושלים, שזה מעניין, בוא נראה מתי הם... אוקיי, אז מכבי תל אביב קיבלה את מכבי נתניה כבר על הסיבוב הראשון והפסידה לה כבר בסיבוב הראשון שבו הקבוצות מליגת העל נכנסות. ביתר ירושלים, איפה? ביתר ירושלים הפסידה לה פה אום אל-פחם, אני רק רוצה לדמיין מה יקרה אם דבר כזה יקרה באמת במציאות. אוקיי, ברבע הגמר, רעננה עוברת את מרמורק בשני משחקים, הפועל באר שבע עוברת את בני סכנין, מכבי נתניה עוברת את הפועל חיפה והפועל תל אביב עוברת את הפועל חדרה. בחצי הגמר, רעננה מנצחת את הפועל באר שבע, מכבי נתניה מנצחת את 2-1 את הפועל תל אביב, ובגמר הפועל רעננה מנצחת את נתניה 2-2 מפנדלים ולוקחת את גביע המדינה. אז ככה שבסימולציה הזאת הפועל רעננה הייתה בעונה חלומית, גם מסיימת מקום רביעי, גם מעפילה לליגה האירופית וגם לוקחת את גביע המדינה. בגביע הטוטו אני אתחיל מחצי הגמר, מכבי תל אביב מנצחת את ביתר ירושלים 2-0, מכבי חיפה מנצחת את קריית שמונה 2-1, ובגמר מכבי תל אביב מנצחת את מכבי חיפה 2-1 ולוקחת את גביע הטוטו בדיוק כמו במציאות. בליגה הספרדית, גם בשמירה הזאת, אתלטיקו מדריד לוקחת אליפות שוב פעם, גם בסימולציה הקודמת אתלטיקו מדריד לקחה, וכנראה שהמנג'ר מפרגן להם השנה מאוד. אז אתלטיקו מדריד לוקחת אליפות, ברצלונה ממש אחריה, ריאל מדריד מאחורה, ווולנסיה קצת איבדה גובה ביחס לשמירה הקודמת, סביליה מסיימת במקום החמישי. בוא נראה פה מה קורה עם מונס דבור, גם פה דבור משחק אני רואה בתור שחקן כנף, אבל פה הוא כבש 9 שערים ובישל 7 בישולים בליגה הספרדית, זה יפה מאוד לשחקן בקבוצה כמו סביליה. כובש המצטיין ג'ו פליקס, אחריו דיאגו קוסטה, אדן אזארד, בוא נראה איפה מסי נכנס לקטגוריה, גם פה גם העונה מסי מסיים במקום הרביעי, אבל אני רואה שהוא לא שיחק בכל המשחקים, רק 31 משחקים הוא שיחק, 19 שערים, 12 בישולים, מספרים שהיו יכולים להיות גבוהים יותר אפילו אם הוא היה משחק באמת את כל העונה. אז מלך הבישולים הוא תומאס למאר יחד עם לאו מסי, ולאו מסי השחקן המצטיין יחד עם אדן אזארד ולואי סוארז השחקנים המובילים בליגה הספרדית. הליגה האנגלית לוקחת את האליפות מנצ'סטר סיטי, אחריה צ'לסי וליברפול צמודות בצמרת. האמת משהו תחזית מאוד ריאליסטית למה שיכול לקרות במציאות. ארסנל מקום רביעי, מנצ'סטר יונייטד מקום חמישי, אברטון, טוטנהאם וכן הלאה. ווילסון מבורנמוט הוא הכובש המצטיין של הליגה, הארי קיין יחד איתו במקום הראשון, לקזט המקום השלישי, דה ברוינה ופוגבה הם המבשלים המצטיינים בליגה האנגלית, וברנרדו סילבה הוא השחקן המצטיין של הליגה האנגלית יחד עם סרג'יו אגוארו ועם הארי קיין.
הליגה האיטלקית, גם פה, גם השנה, יובנטוס לוקחת אליפות, וגם במשחק הזה, קריסטיאנו רונלדו כובש 27 שערים, בדיוק כמו בסימולציה הקודמת. הפעם הוא מבשל קצת יותר, 7 בישולים לעומת 4 בסיטואציה הקודמת. אימובי לאחריו עם 23, ופיאטק עם 18, הפרש משמעותי בין הכובשים כאן. קריסטיאנו רונלדו, השחקן המצטיין בהפרש, אני רואה בליגה האיטלקית. אחריו, לטורו מרטינז, פאו דיבאלה, בונאוונטורה ממילאן, הוא המבשל המצטיין יחד עם אינסיניה, ופאולו דיבאלה נמצא במקום השלישי. בונדסליגה, ביירן מינכן לוקחת אליפות בקרב צמוד בקטע מטריד. שימו לב, ביירן מינכן מקום ראשון עם 72, אחריה דורטמונד עם 69, 68, לייפציג 68, גם לשלקה ולברקוזן איפשהו, גם פה הייתה איכשהו באזור, יחד עם אופנהיים 64 ו-63 בהתאמה. לבנדובסקי הוא הכובש המצטיין עם 29 שערים, פולסן מקום שני, ואנדרס סילבה מפרנקפורט נמצא במקום השלישי. לבנדובסקי הוא השחקן המצטיין כאן, שקוטיניו וגנברי נמצאים יחד איתו, וביירן מינכן ממשיכה לשלוט בכדורגל הגרמני. אגב, בסימולציה הקודמת אני שכחתי לבדוק את הליגה הצרפתית, אז לא נורא, בשמירה הזאת פריס סן ז'רמן לוקחת אליפות, ליון אחריה ממש אליפות צמודה מאוד, לקח להם הרבה זמן, אני רואה שהם הפסידו במחזור האחרון, אז כנראה שלא היה, לא הייתה כזאת צמודה, אבל הם ממשיכים לקחת אליפויות ולשלוט כאן בליגה. בין ידר הכובש המצטיין והשחקן המצטיין בליגה הצרפתית, אחריו הם בפה מבחינת יכולת ממוצעת, וקוואני ראטי מוביל את הליגה בבישולים, ובוא נראה מה קרה בליגת האלופות. משמינית הגמר, ריאל מדריד מנצחת את ליברפול, פריס סן ז'רמן מנצחת את טוטנהאם, ברצלונה עוברת את אייאקס, אינטר עוברת את פורטו, צ'לסי עוברת את נאפולי, אתלטיקו מדריד עוברת את בורוסיה דורטמונד, סיטי עוברת את לייפציג, וספורטינג ליסבון עוברת את ביירן מינכן אחרי פנדלים. ברבע הגמר, סיטי עוברת את ריאל מדריד, ברצלונה עוברת את אינטר, אתלטיקו מדריד עוברת את צ'לסי, משערי חוץ פריס סן ז'רמן עוברת את ספורטינג ליסבון. בחצי הגמר, מנצ'סטר סיטי מדיחה את ברצלונה 5-3 בסיכום שני המשחקים, אתלטיקו מדריד מדיחה את פריס סן ז'רמן, ובגמר מנצ'סטר סיטי מנצחת 2-1 את אתלטיקו מדריד, משערים של גבריאל ג'זוס ופיל פודן. ליגה אירופית, אני רואה שברבע הגמר יובנטוס פגשה את מנצ'סטר יונייטד, זה מעניין מאוד שיובנטוס לא הצליחה בכלל לעבור את הבתים בליגת האלופות. יונייטד עוברת אותה, ליון עוברת את רומא, ארסנל עוברת את PSV איינדובן, שחטר של מנור סולומון מגיעה לחצי הגמר אחרי ניצחון נגד קבוצה רוסית. יונייטד עוברת את שחטר, מעניין לראות תכף מה מנור סולומון עשה שם גם, והגמר כולו אנגלי, יונייטד נגד ארסנל, שגם בשמירה הזאת לוקחת את הליגה האירופית. בוא נראה מה מנור סולומון עשה כאן. מנור סולומון היה פחות פקטור בשחטר במהלך העונה הזאת, הוא בעיקר בליגה עלה מהספסל, פתח רק 3 משחקים, קבע 3 שערים בישל 3 גם כן, והיה שחקן רוטציה, שחקן גיבוי יותר, אבל כנראה שהוא התפתח עם השנים להיות שחקן יותר משמעותי שם. למשחקי נבחרת ישראל, ישראל הכזבה מאוד בהפסד ביתי למקדוניה 2-1, ניצחה אחר כך את לטביה 2-0, אבל הפתיע בענק עם ניצחון על אוסטריה 3-2 בחוץ, משערים של זהבי וצמד של שון וייסמן. ניצחה את סלובניה בבית 2-0 מצמד של מונס דבור. ניצחה 2-0 את מקדוניה, משערים של סולומון וחתם אבדל חמיד, וניצחה 1-0 מעוד שער של מנור סולומון את פולין בבית. אז אולי יש סיכוי, חברים, במשחק ישראל עלתה דרך המקום השני, זה כבר לא יקרה, אבל לכו תדעו, לכו תדעו, זה פעם שנייה כבר בסימולציה הזאת שישראל עולה ליורו. בואו נראה מה יהיה, ובואו נתקדם לסימולציה השלישית. סימולציה מספר 3, ובסימולציה הזאת מכבי חיפה לוקחת אליפות אחרי מחזור אחרון מטורף, שבו מכבי חיפה מסיימת ב-1-1 מול ביתר ירושלים, ומי שמונעת ממכבי תל אביב לקחת אליפות אחרי איבוד נקודות האלה, זאת הפועל תל אביב שמסיימת ב-1-1 משער של אור אינברום. אז מכבי תל אביב מאבדת את האליפות שלה, ומכבי חיפה זוכה באליפות ראשונה מזה 9 שנים שהיא לא לוקחת אליפות. הקבוצות המצטיינות, בוא נראה, מכבי תל אביב מקום שני עם 70 נקודות, חיפה 71, ביתר יחד עם נתניה מקום שלישי רביעי 60 נקודות, הפועל באר שבע 57, לא נכנסה לטופ 5 בכלל, הפועל תל אביב מקום שישי 53, הפועל חיפה יורדת ליגה יחד עם הפועל כפר סבא, הפועל חדרה צמודה אליהם, קריית שמונה, רעננה, נס ציונה שמפתיעה מאוד, בני יהודה ואשדוד מסיימות מקום 8-7, ריאלי מאוד שהם גם מסיימו שם בסוף העונה.
בואו נראה מה קרה בשאר הליגה. הכובשים המצטיינים, קודם כל ורן עם 18 שערים, הכובש המצטיין של הליגה. קמרה מהפועל תל אביב עם 12, גם ירדן שוע, אדני 11, בצ'ירה 11, שלומי אזולאי, סילבסטר קוקו והסנבייק עם 10, ריבס אוואד שרי עם 9, זיקרי מזו מנס ציונה עם 9 גם כן וכן הלאה. המבשלים המצטיינים, מאור בוזגלו במקום ראשון עם 10, רו מבני יהודה עם 8, דן אייבינדר גם כן עם 8, השחקן המצטיין עומר אצילי שוב פעם שהוא מסיים כשחקן מצטיין, ואני רואה שהוא גם לא, או לא במכבי תל אביב יותר, הוא כבר בשנדונג בסין. בן ביטון מסיים במקום השני, מאור בוזגלו במקום השלישי. מבחינת שוערים, איתמר ניצן סיים 13 פעמים רשת נקייה, רון שושן מאשדוד עם 12 ושטקוס עם 12. בואו נראה מה קרה בלאומית. גם הפעם בלאומית, מכבי פתח תקווה ובני סכנין עולות ליגה. במשחק הם כנראה באמת רמה מעל כל שאר הליגה כאן. בוזורגי עם 12 שערים, אגדה עם 12 גם כן מקטמון, לדעתי הוא כבר עם 10 במציאות. סוכונה מהפועל פתח תקווה עם 11, אום אל פחם ונוף הגליל הם הקבוצות שיורדות חזרה לליגה א'. בגביע המדינה נתחיל משמינית הגמר, ושימו לב, טוברוק הגיע לשמינית הגמר, איזה סינדרלה, הפסידה לביתר ירושלים 2-0, מרמורק הפסידה לבני יהודה 1-0, הפועל באר שבע נצחת את כפר סבא 3-0, מכבי תל אביב עוברת את סכנין, רמת השרון הפסידה להפועל תל אביב, נתניה עוברת את הפועל רמת גן, הפועל עכו עוברת את נוף הגליל, והקבוצה היחידה מהלאומית שהגיעה לרבע הגמר, ומכבי חיפה עוברת את אשדוד. ביתר ירושלים נצחת ברבע הגמר לבני יהודה, הפועל באר שבע את מכבי חיפה, מכבי נתניה מנצחת בפנדלים את הפועל תל אביב, מכבי תל אביב עוברת את הפועל עכו 4-0 קל, ובחצי הגמר ביתר מנצחת את הפועל באר שבע בפנדלים 1-1, ומכבי תל אביב מנצחת 2-1 את מכבי נתניה, ובגמר מכבי תל אביב לוקחת את גביע המדינה עם 2-0 על ביתר ירושלים. בגביע הטוטו, מכבי נתניה מנצחת את בני יהודה בחצי הגמר 3-0, הפועל באר שבע מנצחת את הפועל כפר סבא 5-0, ובגמר 0-0, והפועל באר שבע לוקחת את גביע הטוטו בפנדלים. אז ככה שיש פה חלוקת גביעים ממש עם שלושה מהקבוצות הגדולות בישראל, הפועל באר שבע עם גביע הטוטו, מכבי תל אביב עם גביע המדינה, ומכבי חיפה לוקחת את האליפות. בליגה הספרדית, פעם שלישית ברציפות כבר בסימולציה שלנו שאתלטיקו מדריד לוקחת אליפות. נכון לצילום סרטון זה, אתלטיקו מדריד נמצאת במקום השני או השלישי, אבל מרחק נקודה מהמקום הראשון, אז ככה שזה ריאלי, אבל קשה לי להאמין שהסיכויים שלהם הם באמת ברמה שעשו אותם פה במשחק הזה. שזה פשוט גם עניין של מזל, אתם יודעים, לפעמים הדברים האלה סתם מתגלגלים ככה, זה סימולציה בסופו של דבר והכל יכול לקרות. ריאל מדריד במקום שני, ולנסיה במקום שלישי, ובמפתיע ברצלונה רק במקום הרביעי. בואו נראה מה דבור עשה במהלך העונה הזאת. אונס דבור עם 7 שערים, 2 בישולים, גם פה שיחק רוב העונה שלו בתור שחקן כנף. הכובשים המצטיינים כולם מאתלטיקו מדריד, אלוורו מורטה, דיאגו קוסטה וג'ואו פליקס. בואו נראה איפה שאר הכובשים נמצאים. ג'ו מסי נמצא רק במקום השביעי עם 15 שערים, גם פה הוא לא שיחק עונה שלמה. גם לואיס סוארז שיחק 30 משחקים, יחד עם אצל שיחק 31, סיים עם 13 שערים. בנוסף הוא נסיים 13 בישולים ליאו מסי, 11 פעמים איש המשחק, והיה שחקן המצטיין, בזמן שהוא שיחק היה שחקן המצטיין. יכול להיות שהבעיה הכי גדולה של ברצלונה לפחות במשחק הזה, זה שליאו מסי וסוארז פציעים ולא משחקים את כל העונה. הליגה האנגלית, סימולציה מטורפת, מנצ'סטר סיטי לוקחת את האליפות עם 88 נקודות, בדיוק אותו דבר כמו צ'לסי, על הפרש שערים, שימו לב, אותו יחס ניצחונות, תוצאות תיקו והפסדים, על הפרש שערים היא לוקחת את האליפות. ליברפול במקום השלישי עם 87 ומנצ'סטר יונייטד עם 87 גם כן, אז ככה שהעונה הזאת הייתה הלוואי ויהיה סיום עונה כזה גם כן, גם העונה בליגה האנגלית במציאות. סיטי משלימה אליפות שלישית ברציפות, ובוא נראה, סיטי ניצחה 3-1 את ניוקאסל, מנצ'סטר יונייטד ניצחה את טוטנהאם 3-2, ליברפול ניצחה 4-1 את קריסטל פאלאס, וצ'לסי ניצחה 3-1 את ווטפורד. אז ככה שהקרב לא יכל להיות יותר צמוד מזה, וזה בהחלט משהו שהלוואי ויקרה במציאות. הכובש המצטיין הארי קיין גם הפעם, סרג'יו אגוארו במקום שני, פירמינו במקום השלישי עם 19, ארי קיין ופירמינו וסטרלינג ממש קרובים מבחינת הדירוג שלהם כשחקנים המצטיינים של הליגה האנגלית, אז אני לא אתן פה לאף אחד יתרון יחסי. הליגה האיטלקית, בסריה א', עוד עונה שיובנטוס לוקחת אליפות, ונפולי מסיים מקום שני, מילאן שלישי, רומא רביעי, לאציו חמישי, אינטר שישי, וטורינו נכנסת למקום השביעי. רונלדו גם הפעם שולט לגמרי בליגה עם 26 שערים, 10 בישולים, כל פעם שאנחנו עושים את הסימולציה הוא מוסיף לו עוד 3 בישולים. היגואין הפעם גם כן עם עונה מצוינת עם 24 שערים, ורונלדו גם במקום השני בבישולים בליגה, ועם הציון ללא ספק הכי טוב בליגה, יובנטוס ממשיכה
לשלוט ללא עוררין בליגה האיטלקית. ליגה גרמנית, ביירן מינכן לוקחת אליפות ללא הרבה בעיות. טימו ורנר הוא הכובש המצטיין, לבנדובסקי מקום שני ופאקו אלקאסר במקום השלישי. לבנדובסקי הוא השחקן המצטיין בליגה הגרמנית, וזה פעם ראשונה אני חושב בסימולציה הזאת שביירן מינכן באמת לוקחת את זה בלי בעיה. עד עכשיו זה היה מאוד מאוד צמוד. ליגה צרפתית, פריס סן ז'רמן שולטת ללא עוררין בליגה הצרפתית, ממשיכה גם כן לשלוט, 32 ניצחון מתוך 38 משחקים, 101 נקודות, 75 יחס שערים חיובי. בן ידר למרות זאת הוא הכובש המצטיין בליגה הצרפתית, אמבפה אחריו, דמבלה מיליון במקום השלישי, אמבפה, איקרדי ונאמר הם השחקנים המצטיינים בליגה הצרפתית. ליגת האלופות, צ'לסי בסיבוב הראשון בשמינית הגמר עוברת את גנק, פריס סן ז'רמן עוברת את אייאקס, סיטי עוברת את פורטו, ליברפול מנצחת את יובנטוס, ברצלונה את טוטנהאם, אתלטיקו מדריד את בורוסיה דורטמונד, ביירן מנצחת את שכתר של מנור סולומון, בוא נראה מה מנור סולומון עשה גם עד עכשיו, נאפולי עוברת את ריאל מדריד, שנייה נעצור כדי לראות באמת מה קורה עם מנור סולומון. מנור סולומון אני רואה שהוא מחוץ לרוטציה, גם פה הוא לא משחק כשחקן הרכב, הוא בעיקר עולה כמחליף, אבל הוא נותן לא, ציון טוב, אבל לא מספרים מספיק טובים. רבע הגמר, ליברפול עוברת את פריס סן ז'רמן עם שערי חוץ, נאפולי עוברת את אתלטיקו מדריד, סיטי עוברת את ביירן, ברצלונה את צ'לסי 2-0. בחצי הגמר ברצלונה מפסידה למנצ'סטר סיטי, ונאפולי עוברת את ליברפול, גמר אנגלי איטלקי, ומנצ'סטר סיטי לוקחת בהערכה את נאפולי 3-2. ולוקחת סוף סוף את ליגת האלופות, סוף סוף מצליחה בליגת האלופות, ושומרת שנה שנייה ברציפות את התואר באנגליה. בליגה האירופית, רומא עוברת את גלת הסראי ברבע הגמר, וולפס עוברת את סביליה, ארסנל את בורוסיה מנשנגלדבך, טורינו את אטלנטה, רומא מפסידה לארסנל בחצי הגמר, וטורינו עוברת את וולפס, וארסנל לוקחת כבר סימולציה שלישית ברציפות את הליגה האירופית. לגבי נבחרת ישראל, אז אנחנו מנצחים את מקדוניה 2-1 בבית משערים של אצילי ודור פרץ, מנצחים 2-0 משערים של טל בן חיים ובירם קיאל את לטביה, עושים טקו 1-1 בחוץ מול אוסטריה משער של מונס דבור, עושים טקו 1-1 גם מול סלובניה משער של אלי דסה, מנצחים 1-0 את מקדוניה משער של בירם קיאל ומפסידים לפולין בשביל לסיים את הבתים במקום השלישי, מרחק 2 נקודות מאוסטריה, ובשלב הבא בפלייאוף של של ליגת האומות אנחנו מפסידים 3-2 לשוויץ אחרי שאנחנו בפיגור של 3 שערים במינוס שחקן, והצלחנו לצמק משערים של דבור ותומר חמד, ואנחנו עפים ולא נהיה גם ביורו הזה. הנה משהו קצת ריאליסטי בשבילכם לסימולציה השלישית, ויאללה בואו נמשיך לסימולציה הרביעית. בסימולציה מספר 4, מכבי תל אביב שוב פעם לוקחת אליפות, פעם שנייה כבר. עד עכשיו מכבי תל אביב לקחה אליפות פעמיים, הפועל באר שבע לקחה פעם אחת ומכבי חיפה לקחה פעם אחת. בסימולציה הזאת נס ציונה והפועל תל אביב יורדות ליגה, שזה מפתיע. אז בפלייאוף העליון מכבי תל אביב מקום ראשון, ביתר ירושלים מקום שני, נתניה שלישי, הפועל באר שבע גם כן רביעי עם אותו מספר נקודות כמו נתניה, חיפה נמצאת במקום החמישי, חדרה במקום השישי. משום מה חדרה מצליחה להשתחל כמה וכמה פעמים, שהיא מועמדת פייבוריטית לירידה, הצליחה להשתחל לדעתי פעם שנייה או שלישית כבר לפלייאוף העליון. קריית שמונה מקום שביעי, בני יהודה, רעננה, כפר סבא, הפועל חיפה, אשדוד ניצלה מירידה ממש בסוף. מעניין לראות באמת מתי הפועל תל אביב ירדה, אם היא הפסידה מחזור אחרון, איך זה הדברים התגלגלו. היא הפסידה בשני המחזורים האחרונים והיא הפסידה לאשדוד, אני רואה ממש לפני לקראת הסיום, שזה מעניין, בוא נראה מה אשדוד עשתה. אשדוד ניצלה ממש במחזורים האחרונים. סליחה, הפועל תל אביב ניצחה את אשדוד. הפועל תל אביב ניצחה את אשדוד, ואשדוד ממש בשני מחזורים האחרונים ניצלה הפסדים של הפועל תל אביב, ונשארה בליגה. הכובש המצטיין, ורן, שוב פעם, יחד עם בצ'יראי וקוקו מכפר סבא, שרידן עם 12, לוסיו עם 12, יונתן כהן עם 12, פלומה עם 11, ניקיטה רוקביצה עם 10, שואה עם 9, אהרון שוינפלד עם 8, יחד כמו עם בן סער, דורז'אן, סילבסטר, דסה וכן הלאה. השחקן המצטיין, עומר אצילי, שוב פעם, לדעתי פעם שלישית או רביעית כבר ברצף שעומר אצילי מסיים כשחקן המצטיין של העונה, למרות שהוא לא מסיים עונה שלמה, אבל הציון לא כזה גבוה ביחס באמת, אם אני צריך להשוות את זה לשחקנים בליגות אחרות, גם למרות שזה בליגה ישראלית, זאת אומרת שהוא לא היה בארבע רמות מעל הליגה. יונתן כהן יחד איתו במקום השני, נטע לוי במקום השלישי. מבחינת אסיסטי, מי שמוביל זה לירוי צעירי מכפר סבא, ודור מיכה ממכבי תל אביב, שאצילי במקום השלישי עם 7, והשוערים המצטיינים של העונה
איתמר ניצן ביתר, דניאל טננבאום ממכבי תל אביב ושטקוס מהפועל באר שבע. בליגה לאומית פעם רביעית ברציפות שמכבי פתח תקווה ובני סכנין עולות ליגה, קטמון במקום השלישי, ראשון במקום הרביעי, בני לוד וביתר תל אביב יורדות ליגה, כשהפועל נוף הגליל ניצל את הפעם ממש בשניות האחרונות כנראה, גל צרויה וסוקונה עם בריבור הם הכובשים המצטיינים בליגה הלאומית, ובואו נראה מה קרה בגביע המדינה. נתחיל משמינית הגמר, הפועל חדרה מנצחת את ביתר תל אביב, הפועל רמת גן מפסידה למכבי נתניה, כפר קאסם מדיחה את נס ציונה בהערכה מהליגה הלאומית, הפועל רעננה מדיחה את אום אל-פחם, קטמון מדיחה את ראשון, קריית שמונה מדיחה את מכבי חיפה בשמינית הגמר, הפועל באר שבע מנצחת את הפועל חיפה, והפועל תל אביב מדיחה את ביתר ירושלים, ולדעתי מכבי תל אביב שלקחה אליפות, הפסידה כנראה כבר בסיבוב הראשון, מעניין מאוד למי. מכבי תל אביב הפסידה להפועל חדרה כבר בסיבוב הראשון, וברבע הגמר קטמון מנצחת את מכבי נתניה בשני משחקים, ועולה מהליגה הלאומית שלב, הפועל חדרה מנצחת את רעננה, הפועל באר שבע מנצחת את קריית שמונה, והפועל תל אביב מדיחה את כפר קאסם, והפועל באר שבע בחצי הגמר מנצחת את הפועל חדרה 2-1, והפועל קטמון מדיחה את הפועל תל אביב בפנדלים, ועולה מגה סינדרלה אל גמר הגביע מול הפועל באר שבע, שבו הפועל באר שבע מנצחת 2-0 ומסיימת את המסע שלהם בכאב לב בהפסד בגמר. הפועל קטמון עשתה מסע נהדר. בגביע הטוטו בני יהודה מדיחה את הפועל תל אביב בחצי הגמר, ומכבי נתניה מדיחה את מכבי חיפה בחצי הגמר אחרי שתי תוצאות תיקו של 1-1 ופנדלים, ובגמר מכבי נתניה מנצחת את בני יהודה. אז התארים בסימולציה הזאת הולכים: מכבי תל אביב עם אליפות, הפועל באר שבע עם הגביע, ומכבי נתניה עם גביע הטוטו. בליגה הספרדית פעם ראשונה שאתלטיקו מדריד לוקחת אליפות, ושוב ברצלונה מסיימת מקום רביעי. ריאל מדריד לוקחת אליפות הפעם הזאת שוולנסיה צמודה אליה עם 93 נקודות. הכובש המצטיין בליגה הוא טוקו אקמבי מוויה ריאל, אחריו עדן עזארד וג'ו פליקס שנמצא בשוויון יחד עם לואיס סוארז ודיאגו קוסטה במקום השלישי, מקסי גומז שישי, מורנו ואיפה מסי? מסי במקום ה-11 עם 14 שערים ו-11 בישולים, 13 פעמים היה איש המשחק, ושוב, לא מסיים עונה שלמה, משחק רק 30 או 31 משחקים. מסי עדיין השחקן הכי טוב בליגה הספרדית, אבל לא משחק את כל העונה. עזארד במקום השני, לואיס סוארז ממש מאחוריו במקום השלישי, ועדן עזארד הוא המבשל המצטיין של הליגה הספרדית עם 14 בישולים. פרמייר ליג, שוב סיומת מטורפת, שוב מנצ'סטר סיטי לוקחת האליפות, ממש במחזור האחרון 91 נקודות, 90 נקודות למנצ'סטר יונייטד, מקום שלישי ארסנל עם 87, ליברפול 86 וצ'לסי עם 85, איזה צמוד. טוטנהאם במקום השישי במרחק גדול מאוד מכל המובילות, וולס במקום השביעי. הארי קיין הוא שוב הכובש המצטיין והשחקן המצטיין בליגה האנגלית, סרג'ו אגוארו במקום שני, וסון גם כן מטוטנהאם נמצא במקום השלישי, ואני רואה שגם אריקסן הוא המבשל המצטיין של הליגה האנגלית, אבל זה לא עזר לטוטנהאם יותר מדי, כנראה שהם לא היו קבוצה מאוזנת. אז הארי קיין במקום הראשון, אגוארו וברנרדו סילבה במקום השלישי בציון השחקנים בפרמייר ליג. בסריה A שוב פעם יובנטוס לוקחת אליפות, כשנאפולי מקום שני, רומא שלישי, אינטר רביעי, מילאן חמישי, לאציו שישי ואטלנטה במקום השביעי. הפעם ראשונה שרונלדו לא מסיים כמלך השערים כאן, ופיאטק מסיים במקום הראשון, במקום השני אימובילה, סירו אימובילה וקריסטיאנו רונלדו מסיים במקום השלישי עם 20 שערים ורק 6 בישולים בעונה הזאת, שגם הוא משחק רק 26 משחקים, הוא פותח ושני משחקים הוא עולה כמחליף. פאולו דיבאלה שוב פעם מסיים כמבשל מצטיין בליגה האיטלקית, רונלדו עדיין השחקן הכי יעיל ועם הציון הכי טוב בליגה, פיאטק ואיגואין במקום השלישי. בבונדסליגה שוב פיירן מינכן לוקחת אליפות, לבנדובסקי השחקן המצטיין, הכובש המצטיין, קוטיניו אחריו, טימו ורנר הכובש המצטיין אחרי לבנדובסקי, שזה כבר הפך להיות ריטואל, זה נראה כאילו ביירן מנצחת לא משנה מה. בליגה הצרפתית בכלל אין מה לדבר, פריז סן ז'רמן לוקחת אליפות בהפרש של 20 נקודות, אמבפה הכובש המצטיין עם 29 שערים והשחקן המצטיין, וראטי הוא המבשל המצטיין יחד עם גולובין. ליגת האלופות בשמינית הגמר, שחטר של מנור סולומון מדיחה את טוטנהאם עם שערי חוץ. בוא נראה מה מנור סולומון תרם פה לעניין הזה, כמעט וכלום הוא לא היה ברוטציה בעונה הזאתי.
שזה לא נורא. יובנטוס מדיחה את פריס סן ז'רמן, ולנסיה מדיחה בפנדלים את ליברפול, ברצלונה את PSV איינדובן, צ'לסי מנצחת את פורטו, אתלטיקו מדריד מנצחת את נאפולי, ריאל מדריד מנצחת את סלטיק, וסיטי מנצחת את בורוסיה דורטמונד. ברבע הגמר ברצלונה מנצחת את צ'לסי, אתלטיקו מדריד את שחטר, יובנטוס עדיין קשה להתרגל לזברה הזה, מנצחת את ולנסיה, וריאל מדריד מפסידה למנצ'סטר סיטי שעולה לחצי. אתלטיקו מדריד מנצחת את מנצ'סטר סיטי, וברצלונה מנצחת את יובנטוס בחצי הגמר, שזה יוצר גמר ספרדי, וברצלונה זוכה בליגת האלופות אחרי הזכייה האחרונה שלה ב-2014-2015, היא חוזרת להניף את התואר. בליגה האירופית, לאציו ברבע הגמר מדיחה את סביליה של מונס דבור. בואו נראה מה מונס דבור עשה לנו העונה. 14 שערים, עשה העונה מטורפת. אין לדעת מה היה קורה אם באמת היה מקבל הזדמנות גם במציאות. ובאירופה הוא קצת היה אנמי ולא באמת הצליח לייצר שום דבר. אז לאציו מדיחה את סביליה, מנצ'סטר יונייטד מדיחה את ארסנל, שפעם ראשונה בתוך 4 סימולציות לא לוקחת את הליגה האירופית. רומא מדיחה את קרסנודר הרוסית, ליון מדיחה את צסקה מוסקבה, שתי רוסיות שהגיעו לרבע גמר. רומא מפסידה למנצ'סטר יונייטד בחצי הגמר, ליון מפסידה ללאציו, ובגמר לאציו מפסידה למנצ'סטר יונייטד 2-1, ויונייטד משאירה שוב פעם את התואר באנגליה. על הנבחרת ישראל שמנצחת את מקדוניה 2-0 משערים של ערן זהבי וחתם עבדל חמיד, מנצחת 2-1 את לטביה משערים של אל חמיד ומונס דבור אחרי שהיינו בפיגור, מפסידה לאוסטריה 1-0 בחוץ, מנצחת את סלובניה 3-2 בבית משערים של זהבי, ביטון ודור פרץ אחרי שהיינו בפיגור 2-0 עוד מוקדם מאוד במשחק, סיימת בטקו מהאכזב עם מקדוניה בחוץ 1-1 משער של דבור, סופגת דקה 89, כמה ישראל מצידנו להיות ביתרון שחקן, מקדוניה הייתה ב-10 שחקנים ולספוג שער דקה 89, ומסיימת ב-0-0 מול פולין ומעפילה לשלב הבא, מעפילה ליורו, וואלה מה תגידו, מעפילה ליורו דרך הבתים והוגרלה ביורו 2020 מול סלובקיה, בלגיה וספרד, הלוואי עלינו. יאללה בואו נתקדם לסימולציה האחרונה שלנו לסרטון הזה, קדימה. אז מכבי חיפה לוקחת בסימולציה החמישית והאחרונה שלנו אליפות, פעם שנייה כבר שמכבי חיפה לוקחת בסימולציה הזאת אליפות. מכבי חיפה לקחה פעמיים, מכבי תל אביב לקחה פעמיים, והפועל באר שבע לקחה פעם אחת. מכבי נתניה מסיימת באופן מפתיע במקום השני, למרות שזה לא כזה מפתיע, כי על הנייר הם היו צריכים להיות קבוצה מאוד חזקה השנה, ודברים פשוט לא התחברו בינתיים, והכל עוד יכול להשתנות. בני יהודה והפועל כפר סבא ירדות ליגה, בני יהודה מאוד מפתיע שהם מסיימת במקום האחרון, נס ציונה מסיים במקום 12, אשדוד, קריית שמונה, הפועל תל אביב, הפועל רעננה, הפועל חדרה, הפועל חיפה נכנסה גם עם ביתר ירושלים לפלייאוף העליון, וזה משלים את ששת הקבוצות. כובש המסתיין בסימולציה הזאת פאטוס בצ'ירה, אחריו לוסיו, ורן, שוב פעם, כל הסימולציות נראה לי ורן היה חזק מאוד בעניינים. קמרה במקום הרביעי, יוג'ין אנסה מקום חמישי, יחד עם אצילי אסנבייק, סילבסטר שואה, רוקביצה מקום עשירים 9, יעקב בריון, עדן בן בסד, בלקמן וכן הלאה. השחקן המצטיין של העונה, מאור בוזגלו, מפתיע מאוד, למרות שפול תל אביב סיימה מקום תשיעי, הוא סיימה כאן שחקן עם הציון הכי גבוה, לוסיו מסיימה מקום השני, ורואי קעד במקום השלישי, שזה לא מפתיע כי יש לו 14 בישולים, ומכבי נתניה סיימה במקום השני בסימולציה הזאת. רואי קעד בישל 14 שערים, מאור בוזגלו בישל 11, גידי קניוק מהפועל חיפה בישל 7 שערים. השוער המצטיין של השנה, גיא חיימוב, שקיבל את שסיים הכי הרבה משחקים ללא ספיגה, זה דווקא פחות ריאליסטי בהתחשב במה שקורה כרגע במציאות. בואו נראה מה קורה בליגה הלאומית. בליגה הלאומית אנו ששוב מכבי פתח תקווה עלתה, והפעם הפועל אקו עולה מהמקום השני, בני סכנין למקום השלישי, והם לא יהיו בליגת העל, פעם ראשונה שבני סכנין לא עולה בסימולציה שלנו. מי שיורדות, רמת השרון ובני לוד, שנראה לי שזה פעם ראשונה ששניהם יורדות ליגה בסימולציה. גביע הטוטו, קופצים לשמינית הגמר, הפועל באר שבע מנצחת את הפועל איכסל, מכבי תל אביב מנצחת בהערכה את הפועל חיפה, הפועל עפולה מדיחה את בני לוד, קריית שמונה מפסידה למכבי פתח תקווה, רעננה מנצחת את נס ציונה, נתניה מנצחת את רובי שפירה, הפועל רובי שפירה חיפה, בני יהודה מנצחת בפנדלים את רמת השרון שירדה לליגה א', הפועל תל אביב מנצחת את מכבי חיפה, אז מכבי חיפה לקחה אליפות אבל לא תיקח את הגביע. בוא נראה ברבע הגמר, מכבי תל אביב מנצחת את הפועל עפולה, מכבי נתניה מפסידה, לא, מנצחת את הפועל באר שבע, למרות שהיא מפסידה במשחק השני, כי זה שני משחקים רבע הגמר. הפועל תל אביב עולה והפועל רעננה, אז שתי התל אביביות, מכבי נתניה והפועל רעננה. הפועל תל אביב מפסידה להפועל רעננה, ומכבי תל אביב מנצחת את מכבי נתניה בפנדלים אחרי 2-2 ב-120 דקות, ומכבי תל אביב מנצחת את הפועל רעננה 2-1
אחרי הערכה, ומרגיע טוטו ביתר ירושלים מנצחת 2-0 מכבי תל אביב, הפועל חיפה מנצחת את מכבי חיפה 1-0, וביתר ירושלים זוכה בגביע הטוטו בסימולציה הזאת, וזה שוב פעם, הליגה מפצלת את התארים, ואין קבוצה אחת ששולטת ביד רמה, שבליגה הספרדית ריאל מדריד חוזרת לקחת אליפות אחרי שנתיים של שליטה של ברצלונה, פעם שנייה כבר שריאל מדריד לוקחת אליפות בסימולציה הזאת, האמת שמפתיע שברצלונה לא לקחה אליפות פעם אחת מתוך חמש סימולציות שעשינו. אז במקום הראשון ריאל, במקום השני ברצלונה, אתלטיקו מדריד שלקחה 3 פעמים אליפות בסימולציות שלנו, במקום השלישי ולנסיה, במקום הרביעי, סביליה של דבור נמצאת מחוץ למקום שמוביל לאירופה, ודבור במשחק הזה משחק שוב ופותח 21 פעמים, עולה 7 פעמים מהספסל וכובש 4 שערים ו6 בישולים באירופה, הפעם הוא קצת נתן עבודה הרבה יותר טובה, 10 משחקים שהוא היום פותח, כובש 6 שערים ומבשל 2. אז סביליה מסיים במקום השמיני, דיאגו קוסטה הוא הכובש המצטיין, מסי שני, מקסי גומז שלישי, ומסי גם מוביל את טבלת האסיסטים ואת דירוג השחקנים המצטיינים בליגה, שוב פעם מסי במקום הראשון, הזארד מקום שני ולואי סוארז במקום השלישי. בפרמייר ליג עוד אליפות של מנצ'סטר סיטי שמנצחת את ליברפול בהפרש של 5 נקודות, ארסנל מקום שלישי, טוטנהאם הפעם משתחלת לרביעייה הראשונה במקום הרביעי, צ'לסי מקום חמישי, מנצ'סטר יונייטד מקום שישי ואברטון מקום השביעי, מו סלח הוא הכובש המצטיין של הליגה, סרג'יו אגוארו וברנרדו סילבה ועימו סלח השחקנים המצטיינים של הליגה ושיח הלאה. ריאה עוד עונה שבה יובנטוס לוקחת אליפות, הפעם במשחק דרמטי 1-1 מול נפולי בסוף, שאם נפולי הייתה מנצחת לדעתי בהפרש של 3 או 4 שערים הייתה יכולה להפוך את המצב ולקחת אליפות כאן, נגמר בטקו 1-1, ושוב קריסטיאנו רונלדו השחקן המצטיין גם פה בליגה הזאת, הפעם עם 22 שערים, מגואין אחריו וזפטה במקום השלישי, 22, 21 ו-20 בהתאמה בכמות השערים, וקריסטיאנו רונלדו בישל גם 7 שערים בליגה העונה. בונדסליגה עוד עונה דומיננטית של ביירן מינכן, של לבנדובסקי גם כאן, גם העונה הזאת היא שחקן מצטיין וכובש מצטיין. הליגה הצרפתית, פריז האמת, העונה קצת יותר התקשתה, אבל עדיין לקחה אליפות, למרות הפסד במחזור האחרון אני רואה כאן 2-1 למונקו, 4 נקודות מיליון וממונקו במקום השני והשלישי, בן ידר הכובש המצטיין יחד עם קוואני, אמבפה, קוואני ונאמר השחקנים המצטיינים של העונה, וראתי שוב פעם המבשל המצטיין של הליגה. את האלופות קופצים לשמינית הגמר, פריז מנצחת את אינטר, ביירן עוברת את זנית, צ'לסי מנצחת את ברצלונה כבר בשלב השמינית, ברוסיה דורטמון מודחת על ידי ריאל מדריד, נאפולי מדיחה את אתלטיקו מדריד, יובנטוס מדיחה את לייפציג, ליברפול מדיחה את ולנסיה, מנצ'סטר סיטי מדיחה את ספורטינג ליסבון, ברבע הגמר ריאל מדריד עוברת את צ'לסי, נאפולי מדיחה את ביירן מינכן, ליברפול מדיחה את פריז סן ז'רמן וסיטי מנצחת את יובנטוס, בחצי הגמר נאפולי מדיחה את מנצ'סטר סיטי אחרי מהפך אדיר, סיטי ניצחה 3-1 במשחק הראשון ונאפולי מנצחת 3-0 במשחק השני בחוץ עוד. ריאל מדריד מודחת על ידי ליברפול והגמר נאפולי נגד ליברפול נגמר בפנדלים שבהם ליברפול לוקחת תואר ליגת האלופות שני ברציפות. קריסטיאנו רונלדו עם עונה מאוד מאוד דומיננטי בליגת האלופות, 14 שערים והשחקן המצטיין יחד עם אגוארו. ליגה אירופית, ברבע הגמר, רומא מודחת על ידי וולפס, ארסנל מדיחה את אטלנטה, מנצ'סטר יונייטד מדיחה את לאציו, סביליה של דבור מדיחה את רן, בחצי הגמר סביליה מנצחת את וולפס ועולה לגמר היורו יחד עם מונס דבור, ומנצ'סטר יונייטד מדיחה את ארסנל, ובגמר מנצ'סטר יונייטד משאירה את הגביע שוב פעם אנגלי, ומנצחת 2-1 את סביליה, מעניין אם דבור אולי כבש פה במשחק הזה. לא, הוא לא כבש, אבל הוא שיחק, הוא עלה לשחק בתור שחקן כנף שמאלי, ולא כבש, סביליה מפסידה, ונעבור הלאה. אחרונים חביבים, נבחרת ישראל, שוב פעם, שמנצחת את צפון מקדוניה, 3-2 משערים של דבור ניר ביטון וחתם אבדל חמיד, מנצחת את לטביה 3-0 משערים של דבור דן גלאזר ודור מיכה, מפסידה לאוסטריה 3-0 בחוץ, מפסידה לסלובניה 1-0 בבית, עושה טקו מאכזב בחוץ עם מקדוניה 1-1 ומפסידה גם לפולין, קצת יותר ריאליסטי כאן הסיטואציה הזאת, ובפלי אוף היא מפסידה בהערכה לצפון אירלנד וגם הפעם לא מעפילה ליורו.
עד כאן לסימולציה הזאת חברים, מקווה מאוד שאהבתם, אם כן תנו לנו לייק, תירשמו לערוץ, גם לערוץ של הפוטבול מנג'ר שלנו, אם אתם רוצים שאני אעשה סימולציה כזאת גם 5 שנים קדימה, 10 שנים קדימה, זה יכול להיות ממש מגניב, אני יותר מעוניין לשמוע מה יש לכם, איזה סימולציה הזאת הייתם רוצים שאני אעשה בתגובות, אתם רוצים עוד סרטונים בנושא, תנו לי לדעת בתגובות, אם אתם אהבתם רעיון של מישהו אחר, תנו לו לייק לתגובה, וכדי שאני אדע גם כן איזה רעיונות לעשות בפעם הבאה, ואת הסרטון הבא אני אעלה כבר בפוטבול מנג'ר. באיכות גבוהה, אז תודה רבה שצפיתם ועד כאן לתחזית הזאת לעונת 2019-2020.